السلام عليكم شمي إلياو يوم سمحة تواه كمبان كنسة السموح بشعاد بركات كوانين اخشبو بخي השם עוד אמור וישמריך היה זעקה ושמענו פיצוץ נפל טיל בבית הסמוך לבית הכנסת התפוצצו החלונות, התפוצצו כל המנורות, הכל התפוצץ שם נהיה חושך ואז פתאום אני מסתכל על עצמי על הרגל ואני רואה זרם דם יורד לי מן הרגל. הבנתי שנפצעתי עם רסיס, אבל עשו לי חסימת עורקים, מוצאים אותי בבית כנסת. ואז אני שואל את הפרופסור, תאמר לי, מה מצב הרגל? הוא אומר לי, אתה יהודי מאמין? אמרתי לו, כן. הוא אמר לי, תתפלל, כי המצב לא טוב. מכניסים אותי ניתוח שעתיים וחצי, ומחכים לרופא. הרופא בא, מגיע ואני שואל אותו, מה מצב הרגל? הוא אמר לי, נכון שהתפללת? אמרתי לו, כן, התפללנו. הוא אמר לי, נס, כל הרגל חזרה לעבוד דרך נס. היום בבוקר עשו לנו עלייה לתורה, עשו לנו סעודת יד המלך, עשו לנו שמחה גדולה. וכל זה תודה לבורא עולם ותודה לאנשים יקרים, שאני הייתי במיטה לא יכלתי לעשות לו. בלעדם לא הייתה בר מצווה. כל מה שאני עושה זה בזכותה. תודה רבה ושוב תודה רבה ואני מודה. ותזכו רק לעשות דברים טובים, נזכה לגאולה ברחמים, והשם יושיע את חיילינו, זכות החסדים האלה, ישיב אותם בריאים ושלמים, והשם ירחם לנו ונזכה לגאולה ברחמים.